כן. ברשותך. אוקיי. אהבה היפה מכל, עוד מחכה לי באלם קול. שלום קמה. שלום סבא. אני חושב שמזה הבינו שאת נכדה שלי. כן. השיר שבחרתי הוא אין אהבה אחרונה. אין אהבה אחרונה. אני קורא להם שירים לשימוש חוזר. שירים שאו לא הולחנו או לא הצליחו, ואת עשית את זה מתנה ליום הולדת שלי. נורא ריגש אותי. אני חושב שזה העסיק אותי הרבה שנים, הדבר הזה. איך מתקדמת אהבה עם הגיל. והאמת שאני אקרא לך כמה שורות מתוך שיר שכתבתי בנושא הזה. אני כבר לא אדם כל כך צעיר, ויש לי הרבה סימנים. השמש, הרוח, הגשם, הכפור, השאירו עליי עננים. ובמיטה אנחנו מבקשים קצת חום מימי הילדות, אבל נסתפק אם נמצא לשעה מפלט מאימת הבדידות. אל חולצתי חומק את כף ידך, פוסעת על קצה אצבעות, עדיין נרעד צווארי למגע, עדיין סקרן לבאות. הפלא הזה שאיננו נגמר. אינני מבין את הסוד, כי אם אהבה עוד עושה לי כל זאת, אז כלום לא הצלחתי ללמוד. אני נורא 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 מאושר שאת לקחת את השיר הזה, שהוא ממש לא שייך לגיל שלך, ונתת לו ביצוע חדש. אני הרגשתי שזה הכי לגיל שלי. אני הרגשתי שכן, זה שיר עם המון המון תמימות. זה שיר כמעט של בן אדם שלא חווה אהבה עדיין. כן. שמחכה לה. ומאמין שהיא תבוא. כנראה כל גיל חושב את המחשבה הזאת. כן. אני חושבת שזה גם מדבר קצת על החיים עצמם, ועל זה שהם נגמרים ומה יש אחרי. זה כמעט שיר מטאפיזי. זה כאילו אהבה שהיא מעבר לאהבה בין בני אדם. אם את מוצאת ומובילה את התחושה שלך לגבי השיר למקום אחר לגמרי מאשר אני חשבתי, נראה בעינן נורא טבעי. אין לי כיף גדול מזה. גם לי. מה אני אגיד לך? אני מת עלייך. לחשוב שאת שותפה כאן למפעל שעושים לזכרי. לא הייתי מוצא משתתפת יותר מתאימה ממך. מאחורי הפינה עוד מחכה לנו טעם הדבש. אני זוכר את הרגישות שלך מילדות, ואני חושב שזה בא לביטוי בכל האישיות שלך, ביצירה שלך ובאורח החיים שלך. זה קיים, זה מוביל אותך, וזה בעיניי נוגע לליבי כל הזמן. היה לזה טעם הדבש.